לכולם. אנחנו התכנסנו לעסוק בנושא של מעמד האישה ביהדות. קודם כל, למה בחרתי את הנושא הזה? יצא לי לא פעם לדבר עם גם עם אנשים וגם עם קרובי וקרובות משפחה על הנושא הטעון הזה של מה בעצם, איך היהדות רואה את האישה בבית, בחברה, מה התפקיד שלה. יש כל מיני גם דברים ש... או מאמרי חז"ל, או מצוות מסוימות, או ברכות מסוימות, שהם, כשאדם מסתכל עליהם בשטחיות, הוא אומר, רגע, מה בעצם הגישה של היהדות? האם היא מעלה נס את האישה? היא משווה את האישה? היא... מה קורה פה מבחינת היהדות? לנסות להבין פעם אחת כמו שצריך, לאט לאט ניכנס לעובי הקורה עם דברי חז"ל, ננסה להבין אותם בפנים, אבל בעצם הדבר הראשון זה חשיבות העיסוק בנושא. חשיבות העיסוק בנושא. אז כתבתי כאן שקודם כל הנושא, הדבר הראשון, כמו שהתחלנו ככה בהקדמה, הבנת מקומה של האישה בבית ובחברה על פי ההדרכה האלוקית. זה דבר ראשון. והחשיבות של העיסוק בנושא מתעצמת בדור שלנו שבעתיים. למה? כי בדור שלנו יש הרבה חוכמות, יש הרבה חכמים, פסיכולוגים ורופאים וכל מיני בעלי מקצוע. אבל אחד התחומים לצערנו שאנשים מרשים לעצמם לדבר עליו, גם אם הם לא מבינים ולא בדקו ולא עיינו, זה הנושא של, של, של התורה הקדושה. שאדם, אנשים ככה אומרים, כן, התורה מתייחסת לאישה בצורה כזאת וכזאת, ההלכה. הרגע לא בדקו את הנושא, לא חקרו, מכירים, זכרו איזשהו פתגם חז"ל, אנשים דעתם קלה או... במדירות כמה פתגמים, ומזה הם בנו תורה שלמה כשלעצמם. אז עוד יותר מתעצם את החשיבות של הנושא לברר אצלנו טוב טוב את הנקודה הזאת. והדבר השלישי, אחרי שאנחנו באמת נבין את המעמד של האישה ביהדות, בראייה יהודית, כאן זה יעזור לנו כל אחד ואחד בבניית הבית שלו, בשלום הבית, בשלמות הבית, מתוך שותפות נכונה, כל אחד עם תפקידו ויהודו הוא. אז זה ככה בהקדמה, חשיבות העיסוק בנושא. ואנחנו ניגשים לדבר הראשון שמאוד מאוד פופולרי ושומעים אותו הרבה, אם זה בחדשות, אם זה בכל מיני גופים עסקיים, ושוויון זכויות, דרישה שבאה להשוות בין הזכויות של הגבר לזכויות של האישה, לא רק בין הזכויות, גם בין המעמד של הגבר והאישה. ובאמת מאיפה באה הדרישה הזאת של שוויון זכויות? הדרישה של שוויון זכויות היא באה בעיקרון בתפיסה המערבית, מי נחשב כאדם שהוא מכובד, וזה כל, מה שנקרא כל דעלים גבר, אדם שהוא, ככל שאדם שהוא כוחני, שיש לו כוח, שיש לו סמכות, שיש לו כוח מסוים, אז הוא נחשב לאדם נחשב, והאישה מעצם טבעה, שהיא לא כוחנית ואין לה את הדברים האלה מעצם טבעה, אז היא נדחקת לקרן זווית. אז הדרישה של שוויון זכויות היא באה בעצם לרומם, לייקר את המעמד של האישה, שבתרבות המערבית היא נחשבת לא כל כך נמצאת למעלה. עכשיו זה ממה זה נובע. ובאמת, יש כבר משחר ילדותם, הזכר והנקבה הם שונים זה מזה. ואם אנחנו ניקח כל הורה שיש בה ניסיון, או כל גננת, שככה כבר כמה שנים בתחום, אנחנו נשאל אותם, אם עכשיו נכניס תינוק בן, או תינוקת, או ילדה, בת, מה, לאיפה יהיה נטיית ליבם ללכת, לאיזה משחקים? אז מה אתם אומרים? יש, עשיתם פעם ניסיון כזה? כן? מה, לאן ילכו? למחשב. אז ככה, מה שאני ככה קראתי, ובאמת אני חושב שזה דבר שהוא, צריך להבין למה, אבל דבר שהוא נכון, וככה כל בן, הבן ילך,
לאופניים, למסעית, לטרקטור, למשחקים ככה שמושכים את הבנים, והבת תלך לעגלה, לבובות, למטבח אם יש שם של הצעצוע. והדבר הזה גם כבר והדבר הזה כבר בגישות המדעיות באמת חקרו את הנושא הזה, ודווקא בחרתי להתחיל קצת מגישות מדעיות, ואחר כך נעבור בעזרת השם לעמדה התורנית החשובה שאותה אנחנו באנו לברר. אז במה אפשר לשחק? הגישה עד לא מזמן, מה זה עד לא מזמן? עד הפסיכולוגיה המודרנית, עד שנות ה-60 של המאה הקודמת, סברה שהשוני הזה, זה שהילד ילך למשחקים מסוימים והילדה תלך למשחקים אחרים, וממה הוא נובע? הוא נובע מחינוך, מאיך ההורים גידלו אותה, בדיוק, מתרבות, וזאת אומרת, שלפי הגישה הזאת, במהות אין הבדל עקרוני או בסיסי בין הזכר לבין הנקבה, אלא זה איך שחינכו אותם, איך שגידלו אותם, וזה באמת הגישה הזאת, זה נקראת הגישה המשווה. אני רשמתי בסוגריים המוטעית, כי אחרי התאריך הזה שמה שאמרנו, עד שנות ה-60, כבר הבינו שהגישה הזאת היא לא נכונה. אבל מה הגישה הזאת עשתה? הגישה הזאת היא גרמה לדבר כזה, היא גרמה לכך שבכל מיני גופים התייחסו לאישה כאל גבר בגוף פיזי שונה. לדוגמה, במושבים הקיבוציים, שהם החקלאים, שהיו נותנים עבודות קשות, עבודות אדמה או עבודות שדורשות מאמץ פיזי, היו נותנים את זה גם לנשים. כי למה? כי אנחנו רוצים את השוויון זכויות, מה שדיברנו בהתחלה, והאישה יכולה לעשות את זה, היא כמו הגבר, אנחנו רוצים להראות שהיא כן מסוגלת. ואם זה בצבא, כל מיני גדודים ש... היום זה גם איתה מצפצל. אנחנו עוד בצבא, בשמירה של היישובים, של הקיבוצים. בשמירה, בצבא שמכירים, מקימים גדודים של... גם היום מקימים גדודים של... של לוחמות. של לעזור. וזה... והגישה הזאת היא המשווה עד שנות ה-60. מה קרה משנות ה-60 ואילך? החוקרים הבינו שזה טעות, הגישה הזאת. בשנת 2003 התפרסם ספר מסעיר מאוד בבריטניה של הפרופסור סיימון ברון כהן, גם פסיכולוג הוא היה, ההבדל המהותי, גברים, נשים והמוח הגברי הקיצוני. בספר הזה הוא שם, העיקרון שמוביל את כל הספר זה שהמוח הגברי הוא שונה מהמוח הנשי, ובעצם ומטבע הדברים גם האופי שלהם הוא שונה. איך הוא הוכיח את זה? הוא בדק על ידי מחקרים שהעובר הזכרי מקבל בתהליך הלידה, מקבל מנת טסטוסטרון יותר גבוהה, והוא מפתח מוח גברי. מה זה אומר בעברית? המוח הגברי הוא מסוגל לנתח, לפרק ולהרכיב לפי שיטה. המוח הגברי מסוגל לנווט טוב יותר, הוא חושב בנוסחה של אם אז, לכל דבר יש סיבה, לכל שאלה יש תשובה. זה מוח שלא מתעניין מיד להציע לאורח בוא תשתה קפה, או מוח שלא מתעניין בשלום הילדים שעכשיו מגיעים אליו אורחים וזה, מתעניין בשלום הילדים. וגם אם הוא כן מתעניין וכן שואל, לא באמת מעניין אותו כל כך התשובות. אז זה ככה, הוא מסכם, הוא אומר, הגברים, מוח הגברי הוא מוח ש... הוא מנתחי מערכות מוצלחים. מצד שני, העובר הנקבי, הנקבה, שהיא קיבלה מנה קטנה יותר, אני שכחתי להוסיף שבמוח הגברי גם המחקרים בדקו וגילו שהאונה הימנית, האונה הכוונה החלק הימני של המוח, הוא מפותח יותר. האונה הזאת היא באמת אחראית על היכולת של המרחביות והשיטתיות. ניתוח של דברים. ואצל האישה זה בדיוק הפוך, העונה השמאלית היא המפותחת יותר, העונה השמאלית אחראית על מה? על רגשות. מוח נשי מסוגל לזהות מיד רגשות. לזהות מיד, וככה התקשורת הבין אישית הרבה יותר טובה.
זה היכולת של השפה. האונה השמאלית היא גם אחראית על השפה. זה מי שמתעסק עם ילדים ורואה גם שהשפה יותר קל לבנות בגיל מסוים גם להתבטא בשפה יותר ברורה. ואז אמרנו, זה אחראית על רגשות, הרגשות מפותחים, על התקשורת בין אישית, אכפתיות, פה דווקא כן יהיה את הצורך להתעניין בשלום הילדים, לגונן עליהם, בתינוקות בעיקר. וזה בעצם יצרו שני גישות, זה הגישה המבדילה. זה הגישה המבדילה שגם מי שזוכר בשיעורים של הרב אריאל, גם הספר גברים עם האדים ונשים מנוגה, גם הולך לפי עקרונות דומים למה שבספר הקודם שדיברנו עליו. אז זה שני הגישות המדעיות, טוב, אנחנו נסכם, לפני שאנחנו ניכנס לעמדה התורנית, נסכם. במשך שנים אנשים חשבו שמה? שהמוח הגברי או המוח הנשי זה תוצאה של חינוך, איך שההורים גידלו אותי, באיזה תרבות אני, באיזה תרבות נולדתי. לאחרונה הבינו שזה לא, שהתרבות אומנם חשובה, אבל לביולוגיה יש תפקיד משמעותי. עד כאן העמדה המדעית, שני הגישות, אנחנו עוברים עכשיו לעמדה התורנית. המחשבה המוטעת. רבים סבורים בטעות, שמה? שכאילו היהדות מתייחסת לאישה בזלזול. איך הם הגיעו למסקנה הזאת? אז אנחנו, לפני שאיך הם הגיעו למסקנה הזאת, אנחנו קודם כל נראה, ניתן קודם כל משקל נגד, ואז נגיד גם איך הם הגיעו למסקנה הזאת. לאמיתו של דבר, מלבד ההלכה שעל הבעל לכבד את אשתו יותר מגופו, יש הלכה בסיסית ויסודית שבת מצווה. האישה מקדימה להתבגר שנה לפני הבן. ובאמת בגמרא, במסכת נידה, דף ממי, לפי שנתן הקדוש ברוך הוא בינה באישה יותר מבאיש. והסביר הראש, פירוש, הקדים בה בינה יותר מבאיש. זאת אומרת, לאישה, היהדות, התורה, רואה את האישה כבוגרת עוד קודם לפני שנה. זמן משמעותי לפני האיש. מה ההשלכות של זה? השלכות הלכתיות. למשל, לעניין נדרים. בת בגיל 12 ויום אחד שנדרה, אנחנו מתייחסים לנדר הזה בכובד ראש, כמו גדולה. הנדר שלה הוא נדר לכל דבר, יש לו תוקף. לעומת זאת, בן באותו גיל, אנחנו מתייחסים לנדר הזה כדיבורי סרק. ילד קטן, שהדיבורים שלו זה יכול עד מחר להגיד שהוא נודע, אנחנו לא מתייחסים לזה. זאת אומרת, הרי לנו שבנושא כל כך עקרוני וחשוב, התורה לא רק שהיא מפלה לרעה את האישה, אלא רואה אותה כבוגרת עוד לפני הגבר. אז זה נקודה אחת. מקורות נוספים. איש ואישה, איש טובה ואישה טובה, מסכת יבמות דף קוף עמוד א', שמה בגמרא מובא שאם יש איש שתובע למשל את ראובן ואישה שבאה ותובעת את שמעון, שניהם ניגשים לבית הדין, אנחנו נקדים לדון את דין האישה מדין האיש. אפילו שהיא התובעת, אנחנו נקדים לדון את הדין שלה לפני שאנחנו נדון בדיון השני. הדיון שלה יהיה הדיון הקודם לדיון של האיש, שהם באו באותו זמן, אבל הדיון שלה יהיה קודם. למה? למה? כי הבושתה מרובה לעמוד, אפילו שהיא זאת שטובעת, היא זאת שיוזמת את הדיון, אבל לעמוד בפני השופטים, לעמוד בפני העדים, זה גורם לה, הבושתה מרובה, לכן אנחנו מקדימים אותה, לא ניתן לה לחכות. דוגמה, מקור נוסף, המשנה באוריות, דף ג' המוצא, משנה ז', איש ואישה עניים, אז באמת שמה במשנה כתוב שאם יש איש ואישה עניים שבאים לבקש ממון או מזון או בגד, אנחנו נקדים עדים, נקדים לתת לאישה לפני שניתן לאיש. ודבר נוסף, איש ואישה שבויים, גם באותה משנה, שאנחנו נקדים לפדות את האישה לפני שפודים את האיש. אבל להציל האיש יהיה קודם. איך? להציל האיש יהיה קודם. אבל להציל האיש יהיה קודם, אוקיי? אני רשמתי ככותרת לשלום, מקורות האלה שראינו שבדת המפלה לרעה את האישה, אין מקום לחוקים כאלה. זאת אומרת, זה קודם כל משקל נגד. אבל באמת אנחנו נצטרך להתמודד גם עם עוד דברים, אז מאחד הגיעה המחשבה הזאת. איזה מחשבה? המחשבה שהיהדות מפלה לרעה כביכול את האישה. מאיפה היא הגיעה? בדת הנוצרית,
היחס לאישה כאל גורם מפתה, מזיק, מסית, מדיח, עד כדי כך שלא בטוח אם יש לו, ככה הם טענו, לא בטוח אם יש לו נשמה לאישה. בשנת 538 לספירה היה כינוס של ראשי הנצרות, של הכנסי, ראשי הכנסיות, דנו בשאלת כבדת משקל. מה השאלה כבדת המשקל שדנו? האם לאישה יש נשמה? דיון שלם על סביב השאלה הזאת. הדבר המפליא יותר, שהם לא הגיעו להכרעה. לא הגיעו להכרעה בשאלה כבדת משקל הזאת. ובאמת שנתיים אחרי זה, אחרי סערה ציבורית, עשו עוד פעם כינוס, עוד פעם הצביעו, ובחודו של כל אחד, החליטו שאכן, יש לה נשמה, אפשר לנשום לרווחה. זה הדת הנוצרית. אז אדם רגע, רואה כל מיני, אדם שרואה כל מיני חוקים ביהדות, הוא אומר, הנה, יש לי הוכחות שגם היהדות היא מתייחסת לאישה בצורה של זלזול. ומה באמת המקומות האלה שאדם שלומד אותם בשטחיות יכול להגיע למחשבה הזאת? אז אישה, בגמרא בשבועות כתוב, אישה אינה מעידה. ובאמת אדם שמסתכל על פניו, אומר, למה? מה? למה לא מאמינים לה? מה קרה? לאיש מאמינים, לאישה לא מאמינים? אישה אינה מתמנית לתפקיד של שררה. ספרי שופטים. לא מתמנית לתפקיד שררה, לא יכולה ללכת להיות איזושהי פוליטיקאית או מנהיגה. טוב. אישה פטורה מחיוב לימוד תורה ופטורה ממצוות עשה שהזמן גרמה, גמרא בברכות. זה היה חוקים, הלכות. עכשיו אנחנו הולכים למאמרי חז"ל, שגם הם, אדם שאומר אותם בשטחיות, גם מגיע למסקנה מוטעת. נשים דעתם קלה, גמרא בקידושין, דף פ', עשרה קבין שדיברו ירדו לעולם, תשעה נטלו נשים. ודבר נוסף, וגם שצריך ברור, זה הברכות. שלא עשני אישה מול שעשני כרצונו. זה ממש להתמודד עם ה... איך אנחנו מתמודדים עם זה. ובאמת, אלה ככה, על קצה המזלג, בהתחלה תכננתי ככה להגיד, לשאול אתכם, אבל מפאת חוסר הזמן, אז אני לא אוהב להיות מרצה, אני אוהב לשתף, אבל אנחנו קצת מצומצמים בזמן. אז ככה, לפני כן. אז אמרנו, יש לנו את המקורות שאנחנו צריכים לבדוק. באמת, לפני שאנחנו נתחיל להיכנס לאחד-אחד ובאמת לנסות להבין, אנחנו רוצים להקדים שהתורה, הקדוש ברוך הוא, שהוא היצרן של העולם והיצרן של האדם, הוא לא ברא שום יצור פגום. כל יצור הוא מושלם לפי מה? לפי הייעוד שלו, לפי התפקיד שאליו הוא נשלח בעולם. וזה שאין לאישה כלי מסוים שיש אותו לגבר, או הפוך, שאין לגבר כלי מסוים שיש לאישה, זה לא מצביע על חיסרון, זה לא מצביע על פגם. לשם דוגמה, ניתן את זה בהמחשה. אם יש לנו מנתח שאין לו פטיש, מה אנחנו נגיד? לא מנתח מקצועי, לא יודע מה. ודאי שלא, הכלי הזה הוא לא צריך אותו. אותו דבר, בנאי, שאין לו סכין ניתוחים, מה אנחנו נגיד? הוא בנאי לא מקצועי? ודאי שלא, זה כלי שלא צריך. אדרבה, אדם שמנסה להשוות בין המינים, להשוות בין הזכר לבין הנקבה, בין האיש לבין האישה, הוא דומה לאדם שיצר, שעושה תחרות של ציור בין מי למי, בין צייר מוכשר, פיקאסו נגיד, שמעתי שהוא צייר טוב, לבין מוזיקאי מוכשר. מוצרט. באך, מוצרט, לא יודע, כן. אז למי הוא עושה עוול בתחרות הזאת? למוזיקאי. מה המוזיקאי מבין בציור? מה אתה רוצה ממנו? אותו דבר הפוך, תחרות של מוזיקה. בין צייר לבין מוזיקאי, אתה יוצר עוול לצייר. אז דווקא זה שמנסים להשוות, זה יוצר... זה לא מבינים בעצם שכל אחד יש לו את הייחודיות שלו, כל אחד מיוחד במשהו שאותו... זה הייעוד שלו וזה התפקיד שלו. אז קודם כל כפתיח, המשותף לכל החוקים התורניים, רצון לשמר את עדינותה של האישה. האישה נבראה מטבע בריאתה עדינה יותר מהאיש. וזה גם בא לצורך מסוים, לצורך הקן המשפחתי, שעוד מעט אנחנו נבין גם למה.
ולהגן על זכויותיה בהתאם לצרכיה הנפשיים, ולאפשר לה להביא לידי ביטוי את יכולתה לפי טבעה, ולא בניגוד לטבעה. עכשיו אנחנו נסביר אחד לאחד. אתה ניגש לבירור דברי חז"ל, עדות. אנחנו יודעים שאדם, אם הוא יודע עדות מסוימת, אז הוא חייב לבוא ולהעיד. אם לא יעיד, ונשא עוונו. זאת אומרת, גם אם אתה מרגיש לא נוח לבוא להעיד, אתה מחויב. אם ראית עדות, ועדות שיכולה לעזור למישהו, אתה מחויב, או להפליל מישהו, אתה מחויב, אם לא יגיד ונשא עוונו. זה מצד הגבר. אבל מצד האישה, אישה אינה מעידה. בעצם חכמים ראו שהאישה, מה שדיברנו עליו בהתחלה, שהאישה, אמנם גם אם היא יכולה לבוא ולעזור על סמך העדות שלה, הפגיעה בטווח הארוך, בפנימיות של האישה, בעדינות שלה, היא תהיה קשה. כי המתח הזה, לעמוד בבית משפט ולהעיד, ואחרי זה התוצאות של המשפט, שיש פה מישהו שהוא חייב, הסתבך בגלל העדות שלה, זה עלול לפגוע בשלווה, ברוגע שיש לאישה, בעדינות שיש לאישה, לכן פטרו אותה מהדבר הזה של עדות. לא בגלל שלא מאמינים לה. מה ההוכחה? שזה לא קשור למה שלא מאמינים לה? יש למישהו רעיון אולי, מה ההוכחה? איך? אגונה. אגונה, יפה מאוד, שנאמנת, יפה. יש גם את הנושא של הלכות מאכלות אסורים שאנחנו מאמינים, יש לאישה נאמנות. בכל הנושא, גם מה ש... נידה. של נידה, הנאמנות של נאמנת, אפשר לומר, סעיף בשולחן ארוך כזה, ראיתי, ואיבדתי, כל הנושא של נאמנות, ואם זה בנושא של עריות. זאת אומרת, בנושאים כל כך חשובים, של... שחלקם גם איסורי כרת, אנחנו מאמינים לאישה. אז מה נגיד, שבדברים של להוציא פרוטה מאדם מסוים, או התורה לא מאמינה כביכול לאישה? ודאי שלא, זה לא קשור לנאמנות של האישה. כי הנה ראינו שבנושאים הרבה יותר כבדים כן מאמינים לה, זה קשור לרצון לשמור, אדרבה, זה בא להגן על הזכויות שלה. זה לגבי עדות. לגבי הדבר הנוסף, תפקידי שרה, באמת, אישה יכולה להגיד, רגע, מה, למה שאני רוצה להיות איזושהי, להקים איזושהי מפלגה ולעמוד בראשה, ותפקיד שרה, מה רע, למה אישה לא מסוגלת? אז באמת, בדיוק באותו מהלך שאנחנו התחלנו אותו, העדינות של האישה לעמוד בתפקיד כזה, זה דורש מה? זה דורש להיות גם תקיף. זה דורש תקיפות מסוימת מול אנשים, מול מתחרים, מול כל מיני... זה גם יפגע במהות הפנימית של האישה, ואחרי זה היא לא תוכל את התפקידים שלה לעשות אותם כמו שצריך. זה לגבי תפקידי שררה. כתבתי בעוד משהו, אינה מצטרפת למניין. אם נשאל, נעשה סקר. סקר מעניין. נשאל אדם, איפה יותר קל לך לכוון בתפילה? כשאתה מתפלל ביחיד, במקרים של אונס, או בציבור. חלק מהאנשים יגידו בציבור, לא מעט אנשים שיגידו, תשמע, לכוון, אם אתה שואל אותי בנושא של כוונה, לי יותר קל לכוון באמת אם אני מתפלל ביחיד. אנחנו יודעים אבל שזה לא ככה. גם אדם שיותר קל לו לכוון ביחידות, יש את המצווה הגדולה להתפלל בציבור, ברוב העם, הדרת מלך. התפילה מתקבלת יותר, יש כבוד שמיים מתגדל יותר. ובכל זאת האישה פטורה מזה. למה היא פטורה מזה? גם מבחינת הנושא של ערבוב וצניעות שלא יכול להיגרע מזה. וגם בנושא של הכלים, התפקידים שהאישה קיבלה. שיש לה את הצורך לעסוק בענייני הבית, בילדים, ואם זה כל פעם היא תצטרך לעשות את ההפוגה הזאת וללכת לבית כנסת, או ללכת במניין, זה גורע מהתפקידים החשובים שהיא קיבלה. רשמתי פה משהו שהוא ככה נקודה למחשבה, גם אם תבוא אישה ותגיד, לי לא מפריע, אני כן רוצה לבוא ולהעיד בבית דין, אל תתלבו, זה בסדר. אני מסוגלת. או שתבוא אישה ותגיד, אני יכולה להתמנות לתפקיד שררה, ואני יכולה גם לבוא למניין ולהצטרף, אני רוצה, טוב, לגבי מניין זה אולי משהו אחר פה, לגבי שניים הראשונים. אז אנחנו מכירים שיש חוק הגנה על אישים חשובים. למשל, בראשי ממשלה, השרים, השומרי ראש שלהם לא מאפשרים להם ללכת לכל מיני מקומות. גם אם האדם החשוב יגיד, זה בסדר, אל תדאגו, אני לוקח אחריות על עצמי.
מה זה דוגח אחריות לעצמך? אין כזה דבר. זה, אתה מחויב להקשיב מה? לכל השומרי ראש, שהם אלה שבאו להגן על הזכויות שלך ולהגן עליך. אותו דבר, התורה והחוקים באו להגן, חוקים, באו להגן על העדינות ועל על האופי של האישה. אבל הרב, אפשר, נכון שאם רוצים שהרב, יש משהו כזה שאם רוצים שאישה תעיד ורוצים לקבל את העדות שלה, אפשר? או אני טועה? יש לנו כזה כמה עדות? יש מצבים. יש מצבים מסוימים. אבל דור כללי? יש מצבים. יש רימה שאומר שמה שקורה בעזרת הנשים, שואלים את הנשים. אבל... לא, זאת אומרת, מאמינים לה. כשאין ברירה, אז אנחנו כן רוצים להגיע לאמת, אז כן נשתמש באישה. אבל באופן בסיסי, באמת אנחנו... בעזרת השם. כן, אם יש מריבה, בעזרת השם. זה לא החובה הגישה. מה? זה ברחוב, גם הייתה הרגידה שהייתה שם. לא, אז גם שם, אנחנו... זה אותו זכות הרבה. זה הדוגמה, זה הדוגמה של ה... לא, אבל זה תקנה, זה תקנה, זה תקנה. טוב, כי פה זה משהו שהחוקים האלה, הם באו מה לעשות בעצם? לשמור על הזהות. לשמור על הזהות של האישה, על הפנימיות שלה, על העדינות שלה. היא לא יכולה להגיד, אני לא מעוניינת בשמירה הזאת. כי זה, לכן הבאתי את ה... בדיוק את החוק הזה, שהוא ככה בשביל להמחיש לנו. יש לך מסוימת שכן יכולה להגיד את זה לגבי הכתובה, היא... לא, יש לך שכנה, זה רק לא לקבל כסף. זה לא הגנה על מהות נפשה, זה משפטי, זה כספי. ואפשר להקיש מאחד השני? פשוט לא. המצוות נועדו לעצב ולבנות את עולמו הרוחני של האדם. באמת אנחנו, מה שהתחלנו לדבר, שהאדם מטבעו, התחלנו עם שני הגישות המדעיות, אבל אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא ברא את טבע האדם שיש לו כלים עזים, כלים יותר תקיפים, כדי להניק את הבית. ומטבע הדברים הוא זקוק למה? ליותר מצוות שיעדנו את הנפש שלו, יגיעו, שעל ידם הוא יוכל לעצב את העולם הרוחני שלו. אז הוא זקוק ליותר מצוות. לכן האישה פטורה ממצוות עשה שהזמן גרמה, כי מטבע בריאתה, הנפש שלה יותר עדינה. אז היא כבר קיבלה כביכול כמו הקבצה למדרגה מסוימת שכבר, שהגבר כדי להגיע למדרגה הזאת צריך לעבוד הרבה. אז זה אחד מהסיבות שהאישה פטורה ממצוות עשה שהזמן גרמה. יש גם בדרך הפשט שהיא פטורה ממצוות עשה שהזמן גרמה, כדי שיהיה לה באמת את הזמן המתאים ואת היכולת להתעסק בענייני הבית, בילדים. אבל זה גם מה שאמרנו והוספנו עכשיו, מבחינה מהותית, היא גם לא כל כך צריכה את זה, היא לא כל כך זקוקה לזה. מה הרב הזה מסביר הפוך? איך? מה הרב הזה מסביר הפוך? אוקיי. יש תורה שמצוות עשה תמיד מצווה יותר גבוהה ממצוות לא תעשה, ואישה לא יכולה להגיע למדרגה יותר גבוהה, לכן היא מילה לא פועלת במצוות תעשה. היא לא יכולה להגיע למדרגה הזאת. לא, לא שדרג מצוות לא תעשה. יפה. הוא מעריך בזה. טוב, אז זה דיברנו על מצוות עשה שהזמן גמר. לגבי חיוב לימוד תורה. אנחנו יודעים שהאיש מחויב בלימוד תורה בכל שעה, בכל זמן שיש לו זמן פנוי. לעומת זאת, האישה היא מחויבת רק לדעת את ההלכות שנוגעות אליה. אם אנחנו ככה נשים בשני הדברים, אנחנו נגיד שהאיש, הלימוד תורה של האיש הוא מטרה בפני עצמו. לעומת זאת, לימוד לשם לימוד, אפשר לקרוא לזה. לעומת זאת, הלימוד תורה של האישה הוא כלי, הוא לימוד לשם... לשם ההבנה של איך אני מקיימת את רצון השם בעולם. ואז קודם כל, אז למה האישה פטורה מלימוד תורה? יומיומי, לימוד תורה, לא יומיומי, לימוד תורה תמידי, אפשר לקרוא לזה ככה. דבר אחד, כמו שאמרנו, שזה גם, זה חלק מזה נועד לעדן ולעצב את האישיות של את העולם הרוחני של האדם, והיא כבר מדרגה אחת למעלה. אבל גם אפשר להוסיף פה שהאישה, שלימוד התורה
בעומק, ללמוד התורה, ללמוד את התורה, את ההלכה משורשה, הוא נצרך הרבה פעמים כדי לחדש הלכה שהתחדשה עם השנים. כל מיני הלכות שלא היו אותן בעבר, ועכשיו מצבים חדשים שאנחנו צריכים לדון בהם, ואין את הדיון הזה בהלכה ואין את הדיון הזה בגמרא, אבל כשאנחנו עובדים את ההלכה מהשורש שלה, ואת הסיבה של ההלכה ואת המהות של ההלכה, אפשר לפסוק בעניינים שהתחדשו. אפשר לקרוא ללימוד הזה שיש בו גם פעולה ציבורית. למה יש בו פעולה ציבורית? כי בעצם אנחנו לוקחים מצבים שהתחדשו לנו כציבור, עכשיו רוצים לתת פסק הלכה חדש במצבים האלה. והפעולה הציבורית הזאת היא מתאימה הרבה יותר לאיש מאשר לאישה. ואנחנו נכנסים למאמרי חז"ל. נשים דעתם קלה. פה יש, עוד פעם, אדם שלומד משפט כזה פשוט, משפט כזה קצר, אפשר לקרוא לעצמו, קצר, שיכול ליצור מה שאמרנו, מה קורה פה, מה זה אנשים דעתם קלה, למה להגיד משפט כזה? באמת, אדם שמבין את הקודים, את המונחים שאיתם עובדים חז"ל, הוא מבין מה חז"ל באו להגיד במשפט הזה. אנשים דעתם קלה, חב"ד, חוכמה, בינה ודעת. החוכמה, מה זה החוכמה? החוכמה זה אינפורמציה. זה לזכור כל מיני פרטים, לקבץ כל מיני נתונים, לזכור אותם. זה החוכמה. הבינה זה מלשון הלבנים מהם, כל מיני פרטים קטנים, שמהם בנוי הבניין, להתבונן בפרטים הקטנים. ועוד דבר שיש בבינה, הבינה זה לצרף את כל הדברים, הנתונים שלמדנו אותם, שאנחנו יודעים אותם, ועכשיו לקחת אותם וליצור משהו חדש. זה הבינה. והדעת, הדעת זה אחרי שאנחנו, יש לנו את החוכמה, ויש את הבינה. עכשיו מתקבלת הדעת. הדעת זה מה? זה המסקנה שעולה מתוך הדברים, ועד כדי חיבור של האדם עם המסקנה שלו. כמו הפסוק, והאדם ידע את חווה אשתו. לשון חיבור. אז גם דעת זה לשון חיבור עם המסקנה שהתקבלה. עכשיו, נשים דעתם קלה. הגברים הם יותר חזקים בחוכמה. הנשים יותר חזקות בבינה. כמו שאמרנו, בינה יתרה יש באישה, ניתנה באישה. עד כדי כך שבגמרא מסופר על... כשרצו להעביר את רבן גמליאל מהנשיאות, ובמקומו רצו למנות לאותו תפקיד את רבי אלעזר בן עזריה, אז הוא בא ואמרו לו, אנחנו רוצים למנות אותך. מה אמר? איזיל ואימליך ואנשי ביתי. אני אלך לשאול, להתייעץ עם אשתי. באמת, גם בדברים שהם כל כך פשוטים, כל כך ברורים, מה עכשיו הולך להיות, לא רוצה להתייעץ עם אשתו, למה? כי מה שאמרנו, הבינה זה הפרטים הקטנים. לפעמים אנחנו, אני גם מסתכל ככה בתמונה כוללת על המצב, והאישה שמה לב לפרטים שבכלל הוא פספס בדרך. לכן הלך להתייעץ עם אשתו. וגם יש את הממרה של חז"ל, שהאישה מכרת בערכים יותר מהאיש. למה? עוד פעם, כי האישה יש לה את הבינה, את היכולת הזאת להתבונן בפרטים הקטנים ולזהות על פי הדברים הקטנים האלה, את האורח. אז מה זה נשים דעתם קלה? דיברנו על החוכמה, דיברנו על הבינה, מה זה נשים דעתם קלה? הדעת, מה שאמרנו זה המסקנה. דבר כבד זה דבר שקשה מאוד להזיז אותו. דבר קל, דבר שקל להזיז אותו. אנשים דעתם קלה זה אומר שאחרי שאישה הגיעה לאיזושהי מסקנה, שעברה את כל המסלולים של חוכמה, בינה ודעת, היא הגיעה כבר לאיזושהי מסקנה, להזיז אותה מהמסקנה הזאת היא יותר גמישה. היא מוכנה לשמוע, היא מוכנה לאפשר, היא מוכנה להכיל ולהגיע למסקנה אחרת ממה שהגיעה אליה. וזה גם מפלאי הבריאה, מחסדי השם, שמה? שאדם, שאיש ואישה שחיים יחד, שבונים קן משפחתי יחד, אז שהאישה היא תהיה גמישה יותר, היא תהיה מוכנה מה לעשות, לשנות, גם אם הגיעה למסקנה שברורה, לשנות אותה, כמובן, אחרי שהגבר נותן לה ומתייחס בצורה מכובדת לאשתו. אז זה, ככה לי זה התחדש מאוד, הממרה הזאת שחזר, של נשים דעתם קלה. ממרה נוספת, 10 קבין של דיבור ירדו לארון, 9 נטלו על נשים.
אך, פטפטניות, אנחנו אומרים, מה זה, מה, כל כך הרבה דיבורים, אפשר לסגור את העניינים בהרבה יותר מהירות. אבל האמת היא שהכלי הזה, מה שדיברנו בהתחלה, שכלי שניתן לאישה כדי למלא את הייעוד שלה, אז גם הכלי הזה של הדיבור, הקדוש ברוך הוא טבע אותו באישה, יותר מבאיש, למה? כי יש לזה סיבה. הסיבה היא שהאישה, שהיא מעצם טבעה, שהיא נמצאת יותר בבית, נמצאת יותר עם הילדים, ובחינוך, הרבה פעמים צריך להסביר את הדברים כמה פעמים, ובנועם, ובסבלנות, הדיבור הזה, הכוח הזה של הדיבור לאישה, שהיא עקרת הבית, שהיא נמצאת בבית ביחד עם הילדים, הדיבור הזה כל כך חשוב לאישה, או כלי שהקדוש ברוך הוא נתן. והדבר שכל כך שימח אותי, ההבנה הזאת שאיתה גם אנחנו נסיים את השיעור, זה ההבנה של הברכות. שלא עשה אני אישה, הגבר מברך בלשון שלילה, שלא עשה אני אישה. והאישה מברכת בלשון חיוב, שעשה אני כרצונו. באמת, מה? אחרי שראינו את כל הדברים, ראינו את הרצון של התורה, הרצון של התורה לשמור על הזהות של האישה, לשמור על העדינות שלה, מה בעצם, ממה נובע הלשונות האלה של הברכות שאנחנו מברכים יום יום? אז ראיתי משל יפה שהביא אותו הרב זמיר כהן באחד מההרצאות שלו. הוא הביא משל על איש, על שני מלאכים, שהם נתמנו באותו יום לשני נסיכים, שנתמנו באותו יום למלוכה, אבל היה ביניהם הבדל, שניהם בשני מקומות שונים. אבל היה ביניהם הבדל גדול. הראשון, הנסיך הראשון, הוא גדל, אבא שלו היה מלך, שולשלת של מלכים הייתה לפניו. והוא מה? הוא ממשיך אותה. והנסיך השני, זה אדם שהוא לא היה משולשלת של מלוכה, אבל הוא התאמץ הרבה, הוא השקיע, הוא התפתח, הוא הגיע למצב כזה שמינו אותו למלך. ושני הנסיכים האלה, כל אחד במקומו, הכין, מה הוא הכין? הוא הכין נאום. ובנאום, כל אחד מהם אמר ככה, אמר הנאום, בנאום ההכתרה הראשון, אני מודה לאל על שנולדתי כאן כנסיך. וזכיתי להגיע ליום הגדול הזה. זה אותו נסיך שהגיע, שהוא מהשולשלת של המלוכה. מודה לקדוש ברוך הוא, מודה לאל שזכה, נולד כנסיך. ואילו השני אמר, אני מודה לאל על שלא נולדתי כנסיך. ובכל זאת הגעתי למלוכה בזכות עמלי. ככה, לפי המשל הזה, הוא מסביר, ככה האיש והאישה. האישה מודה לאלוקים, ובעצם היא מצדיקה את המצב שהקדוש ברוך הוא נתן לה. שהוא עשה לי כרצונו, פירוש, שהוא נתן לאישה את בנה באישה מדרגה, שגם בלי לעמול אליה, היא כבר מעצם טבעה, מעצם עדינותה, קרובה יותר לבורא עולם. זה שעשה לי כרצונו, זה כמו אותו הנסיך, שהוא כבר קיבל את זה במתנה, מה שנקרא. ולעומת זאת, האיש מה מדבר? האיש מה מברך? סליחה, האיש אומר, מודה לקדוש ברוך הוא שהוא לא פתר אותו, שיש לו את העיסוק הזה, שלא עשה לי אישה, פירוש, שהוא נתן לו את היצירה, את המדרגה של האיש, ניתנה בידו. הוא אחראי ליצור את המדרגה שלו. ואחרי העמל שלו, הוא יהיה זכאי למדרגה הזאת. ללא עמל, הוא לא יגיע למדרגה הזאת. אם אני בעצם רוצה לסכם את מה שראינו בשיעור, אז כן. יש מאמר חדש שלא הכנסת, של איש קודם לאחיות וכאילו... זהו, אז אני חושב, אתה אמרת לי את זה, אז לא חשבתי על זה, לא יודע, מה... האיש קודם לאחיות, אבל זה אולי בגלל הסיבה שם זה בגלל המצוות, נכון? זה בגלל המצוות. אבל איך זה מתקשר לזה, באמת... זה לא מפלה, זה לא מפלה. ברגע שאתה מדבר על להציל את האישה מהשבי, אז הפושט שלה יותר גדול מהפושט של איש. אבל בקשר של להציל, ואתה רואה לפי המצוות שיש שם לקיים. אבל אם פה... יש לה התעמות והוא לא, כאילו... נכון, התעמות. בסדר, זה היה חלם. כן, אבל אני חושב שאני האיש כאלה. אבל אחרי אתה צריך להחליט על אחד. אני חושב שאני הוא תעמות. ושם זה בסדר, שהוא תעמות. שהוא יעמות. לא, גם לא, בסדר. אז למה? יש לי זה על אחד. אז כן יש עדיפות. יש, ברור שיש יתרון. כן, לא. יש יתרון, וזה למצוות.
אם אני רוצה לסכם, אני ככה לפני שניגשתי לנושא, אז קודם כל, כל המאמרי חז"ל האלה, חלקם ידעתי אותם ככה חפלף כזה חפיף, אבל, ובאמת אם היו שואלים אותי, לא הייתי יודע איך להשיב כמו שצריך ואיך בעצמי להבין. אז העצם העיסוק בנושא לי אישית עזר מאוד, וגם לראות איך שהתורה שלנו, הגישה, מה שראינו את השני גישות המדעיות, עד לא מזמן בכלל הם חשבו משהו, גישה משווה, מוטעית. רק לאחרונה הם גילו שבאמת יש פה משהו שונה. התורה כבר אלפי שנים אנחנו יודעים את הדברים האלה, תורת אמת, שאנחנו כבר יודעים את הדברים האלה כבר אלפי שנים את ההבדל הזה שיש בין האיש לבין האישה, ורק אנחנו נזכור שהתורה ודברי חז"ל לא באו לתת ציון, לא באו לתת, להגיד, זה עדיף או זה, אלא מה? לתת את איזה כלים כל אחד קיבל לפי המדרגה שלו. כל בריאה היא מושלמת בפני עצמה. מה הכלים שהגבר קיבל, מה הכלים שהאישה קיבלה, לכל אחד יש תפקיד מיוחד בעולם, אם זה הדיבור שדיברנו עליו, אם זה האנשים דעתם קלה, בסופו של דבר הכל כבריאה אחת, הכל כמכלול אחד, נועד גם לשמור על הזהות ועל העדינות של האישה, וגם כדי לבנות תא משפחתי שיהיה בו שלום, שיהיה בו שותפות, ובעזרת השם שנזכה לחיות עם נשותינו ולהכיר את החשיבות של המעמד האישה, איך שהקדוש ברוך הוא רואה את האישה כדבר של כנזר הבריאה. איש ואישה זכו, שכינה ביניהם, אדם לא נקרא שלם בלי האישה. מה שזה בגדול מה שאני ככה לקחתי מהעיסוק בנושא הזה. חזקים וברוכים תהיו. זה הרבה טובות.